דרך שינוי גישה עם ריקי לייבוביץ' אוסדון בכל יום שני בשעה 10 בבוקר ברדיו חיים הטובים. בוקר טוב חבר'ה, בוקר אור לכל מאזיני רדיו החיים הטובים, בוקר טוב רועי, בוקר טוב דוב, בוקר טוב. היי, היום אני מארחת בלשון העם פטיש מבחינתי בכל מה שנוגע לטיפול בילדים, אימון ילדים, כל מה שנוגע לעניין NLP, אבל שהוא מוכוון בכלים שלו, מוכוון ילדים, מתבגרים, בני נוער. אסכולת ה-NLP היא השיטה מרתקת באמצעותה מתחבר המתאמן למשאבים האישיים שלו, הקיימים שם ממילא. משאבים שנדחקו לעתים לתחתית בשל סיטואציות שהמתאמן חווה, שמע, ראה, אשר בגינם התערערו אמונות מסוימות והתקבעו חדשות פחות מעצימות בלשון המעטה. תהליך ההתקבעות אינו מיידי לרוב, הוא מתקבע באמצעות רצף סיטואציות מחזקות לאמונה חדשה. אצל ילדים ומתבגרים לרוב ניתקל בסיפטום כמו הרטבה, סיוטי לילה ועוד מלא סיפטומים אחרים, כשהם יחסית רעננים, מה שיחסית בנקל ניתן לשינוי. ואומר שככל שאנו מתבגרים, האמונות המקבילות שלנו מקבעות אצלנו התנהגויות, הרגלים, ואנו נעשים פחות ופחות גמישים לשינויים. העבודה עם ילדים ובני נוער מתבצעת באמצעות התחברות לנושאים המדברים אליהם, כגון משחקים, ציורים, שיחה על האהבות והעדפות שלהם. אנחנו דולים פרטים חשובים ועיקריים לטיפול וממקדים את המתאמנים הצעירים בדיוק למקומות שגילינו שיש לגעת ולעלות למודע. הטיפול לרוב יתבצע באמצעות שיחה עם התת מודע, עם הרבה דימויים, מטאפורות וסמלים, בדיוק כמו שהתת מודע אוהב לקבל. המפגשים עם ילדים מתגלים מעצימים ומרתקים מאוד, היות ועולם הדימויים, הדמיון המפותח אצלהם, מזרז מאוד את התוצאות הטובות. כמו שאמרתי, אני מארחת היום את דוב רויטמן, שהוא פיתח, בעצם יש לך ארגז כלים משלך, שלקחת ופיתחת לטפל בילדים. נכון. ילדים, מתבגרים. כשאני אומרת ילדים מתבגרים, אני יודעת שגם אנשים מבוגרים באים אליך, נכון? נכון. תספר לי קצת ככה על קצה המזלג, עוד לפני שאני ככה לקחת אותך למקום המאוד מאוד אישי ופרטי שלך. תן לי את התחושה, איפה בעיקר יושב ההבדל שם? בין טיפול בילדים, מתבגרים, ובין מבוגרים. אוקיי. קודם כל, בוקר טוב לכל המאזינים. תודה רבה לך על ההזמנה. מבחינתי, זו הזדמנות מאוד גדולה לספר ולהפיץ על כל מה שנעשה בנושא של טיפול בילדים ובני נוער בכלים מדהימים, כמו דמיון מודרך ו-NLP. לשאלתך, ההבדל העיקרי בין טיפול במבוגרים לבין ילדים עובר בכך שאנחנו נולדים ואנחנו הולכים ומתפתחים, אנחנו במצב די ראשוני. והולכים ומתפתחים לתוך הסביבה שאנחנו חיים בה. ויוצרים כל מיני דפוסים על מנת לשרוד באותן סיטואציות, באותה סביבה. ככל שהזמן עובר, הדפוסים האלה הולכים ומתקבעים. מתקבעים, כן. ואז כשאנחנו עובדים עם ילדים, כשאנחנו מגיעים לשלב הראשוני הזה, אנחנו יכולים לספק להם כלים כדי שבעצם ייצרו דפוסים, אבל דפוסים שבאמת משרתים אותם, ללא מגרעות. כשאנחנו עובדים עם מבוגרים, אז העבודה עם מבוגרים היא כבר לטפל באותם דפוסים ש...
התקוו, וכן, וזה לא רק זה, אנחנו כמבוגרים כבר מתרגלים לאותם דפוסים, כך שבעצם מבלי לשים לב, למרות שקיימת בנו הרצון לעשות שינוי, קיימת מבפנים באותה נשימה גם איזושהי התנגדות לשינוי, למשהו שאנחנו רגילים, למשהו שעד כמה שהוא קשה, אנחנו התרגלנו אליו ואפשר לנו לשרוד במצבים הקיימים. אל מול המצב הזה יש את המצב החדש, מצב שמביא אי ודאות. אוקיי. ואז בעצם אנחנו שמה רוקדים איזשהו ריקוד בין המצב הישן וידוע עם הדפוס עם הדפוסים הקיימים לבין המצב החדש והאי ודאות שהמצב מביא עמו. אוקיי. אז בוא ניתן לך, אני אקח אותך לאיזושהי דוגמה, אוקיי? שהיא דווקא כן אצל ילדים, אוקיי? הקושי לפעמים בלקום בבוקר וכל ההתארגנות סביב זה, זו סתם דוגמה דרך אגב. שיש שם איזשהו הרגל. נכון. שההרגל הזה אנחנו רוצים הרי בצורה זו או אחרת, וזה הכלים שאנחנו מביאים איתנו, לשנות איזשהו דפוס. נכון. זאת אומרת שגם אצל ילדים יש דפוסי התנהגות מסוימים שמאמצים לעצמם. נכון. אז במה, בצורה מאוד ככה מדוקדקת, מוכוונת, במה זה שונה ממבוגר שיתרגל למשהו אחר? שיתרגל למשהו מסוים, ואנחנו רוצים, כשהוא בא אלינו לעשות השינוי שלו, אנחנו נותנים לו את הכלים, ובמה הם שונים הכלים הללו, בחוויה האישית שלו, לשנות ההרגלים, דפוסי התנהגות שלו. כן. תראי, אצל ילדים, אנחנו לרוב מסתכלים קודם כל על הסימפטומים. הסימפטומים שאנחנו רואים מעל השטח. כמו שאת תיארת, קושי לקום בבוקר, קושי התנהגותי כזה או אחר, התפרצויות זה יכול להיות. משתנה מילד, מנער, מאדם לאדם. ואז בעצם אנחנו נותנים כלים על מנת שהם יוכלו להתמודד ולשנות את אותם סימפטומים. Okay. ורק במקרה שהכלים האלה לא מביאים פרי, אז בעצם אנחנו נכנסים יותר עמוק אל השורש, אל הסיבה. כשאנחנו עובדים עם מבוגרים שבעצם לוקחים איתם הרבה זמן, הרבה שנים את הדפוסים שלהם, עבודה על הסימפטומים בלבד, זה יכול להיות שיש מקרים שכן, אבל לרוב אנחנו נצטרך ללכת פנימה. בעצם לבדוק בעצם מה קורה מאחורי הקלעים, מה בעצם האוטומט שהוא יצר וממה הוא מגן עליו וממה הוא מרחיק אותו, איזה תגמול זה מביא לו שבעצם גורם לו כל פעם לחזור לאותו דפוס. ואצל ילד זה לא כך? אצל ילד זה כך, אבל זה הרבה פחות מושרש. הבנתי. זאת אומרת, העניין הוא, זה העומק. זה העומק. עם ילדים, העומק לרוב מספיק ב-90% מהמקרים לעבוד על הסימפטומים, לספק להם תחליף לאותו דפוס, ויחד איתם, כמובן, לבדוק שהפן המחשבתי, הרגשי וההתנהגותי מכוסה בדפוס החדש, ואז בעצם יוצאים לדרך. אוקיי. אצל מבוגרים, אז צריכים ללכת קצת יותר לעומק, כי זה דפוס שבעצם הלך וחזר על עצמו ושירת אותו. באיזושהי מטרה. יכול להיות בעבר, אבל היום זה כבר לא רלוונטי. Mm-hmm. כי הרבה פעמים, אולי זה קורה לך, לי זה קורה המון, שבסופו של דבר אנחנו מגיבים, ואנחנו לא מגיבים הרבה פעמים בתוך המבוגר שאנחנו, אלא מתוך איזושהי דמות ילדית שקיימת אצל כל אחד מאיתנו. וזה חלק מהאוטומטים. זה okay. חלק מהאוטומטים. חלק מהמקום שלנו, שאנחנו מחוברים לילד כן, שלנו. כן, כן. אוקיי. את יודעת, לפעמים אנחנו מגיעים לסוף היום, מסתכלים אחורה ואומרים, את זה הייתי עושה אחרת, אבל ברגע האמת, אנחנו בעצם פעלנו מתוך איזשהו אינסטינקט בסיסי. וזה בדיוק המקום שהתת מודע קופץ, המקום הפיזי, זה המגדלה שקיימת בגזע המוח, שבסופו של דבר זה המקום הישרדותי, איפה שאיכשהו התת מודע מפרש
שאנחנו בסכנה, או פיזית או רגשית, ואז בעצם התגובות מגיעות משם. Okay. לשם אנחנו שואפים להגיע וליצור שינויים, על מנת שישרתו אותנו למי שאנחנו היום. אם אנחנו ילדים או מבוגרים. כדי שהאינסטינקט שלנו בעצם ישנה את ההתנהגות. כן, התוכנה שקיימת בתת מודע. אוקיי, נפלא. אז קודם כל אנחנו נצא לשיר שבחרת. אוקיי? של שלומי שבת. רואי, שיר. יהיה מה שיהיה, אני עוד אשנה, אני אגשים את חלומי. נושא בשורה רעה, מכות או גזרה, לא ישנו. בתוכי, בדמי, בנשמתי.
אז דוב רויטמן, מייסד מרכז דוב רויטמן להכשרת מנחים ומטפלים בטיפול בילדים ובני נוער בגישה משלבת דמיון מודרך ו-NLP. נכון? סמארט טולס אתה קורא למקום שלך או שזה קצת השתנה? ראיתי ששינית קצת ההגדרה, נכון? כן, סמארט טולס ברקע. זה כלים לאנשים פרטיים שרוצים לשפר את איכות חייהם. המרכז בעצם מאפשר הכשרה של אנשים שרוצים לעסוק בתחום. אוקיי. אז ראשית, דוב הוא טריינר, הוא מנחה של NLP, מוסמך בכיר בדמיון מודרך. התמחה במודולינג NLP באוניברסיטת קליפורניה בארצות הברית. לאורך השנים הכשיר מאות מנחים בדמיון מודרך ו-NLP. אני יכולה להעיד על עצמי. לאורך השנים הנחה מאות אנשים באופן פרטני והעביר סדנאות לבני נוער לאורכה ורוחבה של המדינה במוסדות חינוך בעזרת כלים של NLP ודמיון מודרך. אשמח אני הניסיון שצבר, פיתח גישה לטיפול בילדים ובני נוער, המשלבת כלים של NLP ודמיון מודרך. אז אני אגיד לך מה צץ לי, מה השאלה שצצה לי ככה ממה שעכשיו ככה הקראתי אליך, זה יש אנשים שמטפלים בדמיון מודרך. בלבד, זאת אומרת, מה אתה עושה, איך אתה מטפל, באיזה גישה, אני דמיון מודרך. יש אנשים שמדברים על NLP, ואני יודעת מהמקור האישי שלי, כשאני התחלתי ללמוד NLP, דמיון מודרך היה אחד הכלים ש-NLP השתמש, אחד הכלים בעצם ש-NLP השתמש בשביל לעזור, זה אחד מארגז הכלים של ה-NLP. מה הפרדה מבחינתך שאתה עושה בין NLP, אתה מציין, NLP ודמיון מודרך? מה, תספר לי מה השילוב הזה שאתה עושה? עכשיו ככה, קודם כל שאלה מעולה, כי הרבה אנשים לא מבדילים למי שלא ממש בתוך העניינים ומכיר לעומק את הכלים, אז קשה לו להבדיל. לרוב המונחים זה קורה ככה. ההבדל בכלים עצמם זה קודם כל במטרה שלהם ובמה הם משיגים. למשל, דמיון מודרך הוא כלי פתוח. הוא כלי פתוח שאנחנו יודעים איפה מתחילים איתו ולא יודעים איפה אנחנו מסיימים. כי אנחנו זורמים עם המונחה, עם המאומן. למשל, אם הוא מביא כאב כזה או אחר ואנחנו מחליטים לבקש ממנו שייתן דימוי לאותו כאב, ואז יכול להיות שמתחילים לבדוק את הכאב, אפילו לשוחח עם הכאב, כך שאנחנו מתקדמים את יחד עם מה שהמונחה מביא. שזה סוג אחד של עבודה. סוג אחר של עבודה זה עם NLP. NLP הוא הרבה יותר מובנה. למשל, אם אנחנו רוצים לעבוד על קיזוק הביטחון העצמי, אז יש כלים ספציפיים שיש להם שלב ראשון, שני, שלישי, רביעי, הכל מובנה, כמו מתכון של עוגה. הבנתי. צריך לדעת בדיוק כמה לשים מכל מרכיב כדי שהעוגה תצא טעימה. הבנתי. זה מין הבדל כזה בין דמיון מודרך לדמיון מונחה, אם ככה? יש, כאילו, כן, אתה מבין את השאלה? כן, כלי אחד פתוח יותר וכלי אחד סגור יותר, עם גמישות, אבל מובנה. זה בעצם הכרטיס ביקור של ה-NLP, התבנית. התבניות, לגמרי, נכון. אוקיי. דוב, ספר לי קצת. באמת, הרי כל אחד מאיתנו מגיע לאן שהוא מגיע. בטח אנחנו כאנשים שמטפלים באנשים אחרים. אז זה מגיע מאן שהוא, נכון? איפשהו בעבר שלנו, איפה התגלגלנו, לאן התגלגלנו, מה קרה. אז בוא תספר לי ככה מההתחלה. מי אתה, דוב? אז ככה, אני בוא נת ככה, כמו שאת אומרת, התגלגלתי לתחום, לא תכננתי לעסוק בתחום הזה. ההיסטוריה שלי בתחום דווקא מתחילה הרבה שנים אחורה. עוד בארץ מולדתי בארגנטינה, כפי שאפשר לשמוע, לפי המפתח. כילד, בגיל מאוד צעיר,
מגיל 4, גיל 12, הייתי בטיפול פסיכולוגי, ובגיל 14 בערך, התמזל מזלי, הוריי הציעו לי להשתתף באיזושהי סדנה של סוג של דמיון מודרך, אוטוסוגסטיה, והלכתי שם ככה קצת מבואס, לא ידעתי מה, למה לצפות, ופשוט הרגשתי שהגעתי הביתה, שבאמת אני מקבל את ה... את מדריך ההפעלה של דוב, וואו. שלא קיבלתי לפני כן. זאת אומרת, היית בטיפול פסיכולוגי בין 4 ל-12, כן. שזה שנים על שנים, כן. על שנים, ובסדנה אחת משהו השתנה לחלוטין. תראי, אני חושב שגם הטיפול הפסיכולוגי נתן לי משהו, אבל הייתי, אני חושב, כל כך קטן, ש... או שמשהו מודחק שם, שאני לא ממש זוכר, אני זוכר שהלכתי, שיחקתי, דיברתי, אבל יכול להיות שבגיל 14 הייתי... קצת יותר בוגר, והבנתי את הדברים יותר, וההבדל היה שבעצם אני מקבל כלים, כך שבמצבים שונים אני לא צריך להישאר פסיבי, אלא אני יכול להפוך לאקטיבי, ליוזם, אל מול סיטואציה שלפני כן, נגיד כעס או כאב כזה או אחר, מי יודע כמה זמן זה היה נמשך, וצריך לחכות עד שזה יעבור. ופתאום אני מקבל כלים שאני יכול לשלוט בזה, ומבחינתי זה היה תגלית ממש משנה חיים. אוקיי. ומשם המשכתי להשתמש בכלים האלה כל חיי, בכל מה שעסקתי, בכל מה שעשיתי, וכמובן עליתי לארץ, אחרי לימודים, בעצם למדת בארצות הברית, נכון? לא, תלוי מה. קודם כל, התמחיתי במודלינג בארצות הברית, אבל הרבה לפני שהגעתי ל-NLP ולכל התחום הזה, למדתי כלכלה וניהול, עסקתי ביותר מ-10 שנים בתחום השיווק, בחברות הייטק. אוקיי. פה בארץ? איפה? החברות היו בארץ, אני לרוב הייתי בחול, כי בגלל השפה והשפות בעצם... אז הסתובבתי הרבה בדרום אמריקה, הרבה מדי, ובעצם באיזשהו שלב זה היה מעיק כבר, והחלטתי לעשות שינוי. לא ידעתי בדיוק במה אני הולך לעסוק. אתה יכול לספר לי רגע, סליחה שאני קוטעת אותך, כן. באיזה שנה, כאילו, בין כמה היית פחות או יותר כשעשית, החלטת על השינוי? הייתי כבר עם ילדים, משפחה, בין... אני זוכר ב-32, 33, לפני 11 שנה בערך, משהו כזה. 11, 12. ואז לא ידעתי בדיוק מה אני הולך לעשות, אבל מה שחיפשתי ראשון זה ללכת, לחזור לאותו סוג של דמיון מודרך, למה שהשקט בעצם שהיה לי אז ב... נקרא לזה בילדות, שהייתי נער. Okay. וחיפשתי כל מיני סדנאות. ולקראת סוף כל סדנה, כבר התחלתי להרגיש לא משהו, כי אמרתי, בתוך הסדנה אני מרגיש נהדר, אבל זה הולך להיגמר, אני צריך לי... בדיוק. משהו שישמר. בדיוק. אז okay. בעצם מצאתי את עצמי, אומר, אוקיי, נעשה משהו יותר ארוך, ככה ויותר ארוך, ואז בסופו של דבר מצאתי את עצמי, לומד 3 שנים את התחום. וואו, אוקיי. וכשסיימתי את לימודיי, אז בעצם הציעו לי להתחיל ללמד, משהו שנורא הפתיע אותי. ואז בעצם זאת הייתה הדחיפה שנתן לי לעשות את הצעד. אתה מדבר על רטר, נכון? כן, כן, okay. במכללת רטר, okay. לימדתי שם 5 שנים. ואוניברסיטת בר אילן, בפקולטה לעבודה סוציאלית, הקשרתי מנחים בדמיון מודרך ב-NLP, ובעצם זאת הייתה הדחיפה שהיה לי בעצם לעשות את השינוי באופן מלא ושלם. אז רגע, אני אעצור אותך. כן. שנייה. למדת NLP. כן. ועם כל החוויה שלך וכל השינוי שהחלטת שאתה עובר, איפשהו בסופו של דבר זה יתגלגל לעבודה מול ילדים. נכון. תספר.
תראי, יש את... ועל זה התוכנית אגב. זו התוכנית, על זה עומדת התוכנית. עבודה עם ילדים, כי סתם מתוך ככה, גם עבודה בשטח שאני עושה, וגם משיחות עם המון המון גורמים מטפלים, הטיפול בילדים זה או טיפול פסיכיאטרי, או טיפול פסיכולוגי, או באמת כאילו ההתמקדות הזאת היום בצורה מאוד מאוד ענפה של טיפול בבעיות קשב וריכוז, ושם זה מתחיל ושם זה נגמר. אוקיי? ופתאום יש מרכז, שזה אתה, אתה בעצם עומד מאחורי המרכז הזה, ובא ואומר, הוא מציע משהו אחר לחלוטין ממה שכל יתר המטפלים מציעים, אוקיי? זה לא משהו שככה, משם בא המקום הזה שהחלטתי שזה הכיוון גם שלי, שזה מה שאני רוצה לעשות, אוקיי? כי אני כן אתן לך את רשות הדיבור, כי אני חושבת שאתה בעצם היית הניצן, הניצן כאן בארץ. אז בוא ככה, ספר לי איך דווקא התכווננת או כיוונת, בסדר? בדיוק למקום הזה. תראי, כמו שאת אומרת, באמת, קודם כל, הצורך הגיע מהשטח. לא תכננתי את זה. אוקיי, לא תכננת. והרבה פעמים דברים שלא מתכננים הם הדברים הטובים ביותר שקורים לנו. פשוט אני לימדתי. כמו שסיפרתי קודם, וההכשרה הייתה שם להנחיית מבוגרים, ופשוט התחילו להגיע פניות. של ילדים? של הורים? של הורים, של הורים. הילד שלי יש לו בעיות כאלה או אחרות, הרצפת לילה, הילד שלי יש לו הפרעות שינה, okay. הילד שלי לא מסוגל להישאר לבד בבית ספר, ועושה המון בעיות, וכולי וכולי. וככה, אולי אני היום בדיעבד יכול לבוא ולהגיד שזה גם סגירת מעגל, זה אולי ריפוי של הילד הפנימי שלי. זה בדיוק מה שחשבתי, חשבתי שבאת והתכווננת בגלל, אוקיי. תראי, זאת הייתה הזדהות עם הילדים שחווים את אותו קושי בגלל הקשיים שאני, הרגשיים שאני חוויתי בעבר, ואמרתי, איכשהו אמרתי לעצמי, אולי בתת מודע ש... יש פה כלים נפלאים, ואיך זה יכול להיות שבסופו של דבר אין דרך שהיא נגישה לילדים. כלומר, צריך להתחשב בה איך מגישים את הכלים לילדים, כי הכלים הם היו נפלאים, הם נפלאים וימשיכו להיות נפלאים. לגמרי. אבל זה שונה להגיש תהליך טיפולי למבוגר, מאשר להגיש תהליך טיפולי לילד. Okay. מאוד חשוב, גם למבוגר חשוב להתחבר, אבל מבחינתנו כמבוגרים זה יכול להיות אתגר, כי אנחנו בעצם, אנחנו מאוד בראש של מבוגרים, ומאוד קל לנו להתחבר למי שבא אלינו לעבוד, אם מישהו יש לו קושי כזה או אחר בעבודה, בזוגיות, חברתי, אז זה משהו ש... מדבר אל המבוגר שבנו. ברגע שאנחנו עובדים עם ילד, אנחנו צריכים לאפשר לעצמנו להשתחרר מהתבניות שיש לנו כמבוגרים, ולהתחבר לאותו עולם של הילד. להתחבר, ליצור את האמון של הילד בנו, בכלים, ואז בעצם להתחיל לעבוד. אז פשוט מצאתי את עצמי עובד עם עוד ילד, עוד ילדה, בני נוער, וככה זה קרה לאורך השנים. עד שבאיזשהו שלב אמרתי, רגע, יש פה, נוצר פה משהו, יש פה אוסף של דברים, אוסף של טכניקות, אוסף של איך, של ידע, איך לגשת, איך להצליח לעבוד עם ילדים. ואז בעצם יצרת את המרכז. ואז בעצם נוסד המרכז, ומאחורי המרכז בעצם ההכשרה של מטפלים, שיכולים להגיע, זה אנשים שמגיעים מתחום ה-NLP, שלמדו כבר NLP, או אנשים שעוסקים, בעבודות בתחום הטיפוליות. Okay. ואפילו יש כאלה שמגיעים ככלי ראשוני של טיפול, okay. שבעצם מקבלים שם תוך הגג הזה של המרכז את כל, את כל מה שצריך, גם את הנושא של תוכן, ידע, גם הנושא של התנסות וליווי, סופרוויז'ן, והאפשרות להתייעץ וההתנסות בשטח. אני אחד הדברים החשובים זה פשוט ללכת ולהתנסות בשטח, ואני מאוד דוגל בזה ודוחף לכיוון. אוקיי.
אנחנו נצא לשיר, דוב. שמחה. יש לנו... אתה מרתק, ובגלל שאתה מרתק, תסתכל על השעון, אי אפשר היה להפסיק את המקום הזה. אז רואי, אני אבקש שיר. סיבה מבמית אני הולך לרחוץ ידיים בביצה המקומית אני אשים פדק או שניים בחומה האלוהימית אבל לא לשם שמיים אלא לשם השמה עצמית אני אוביל גדודים של נוער במלחמה הקיומית יכתבו אליי בדואר אני אחתום באמת שמי להסיר בבית הסוהר לחולה הסופנית אבל לא בשם התואר אלא בשם השמה עצמית זו אישה פעם אמרה לי שבכלל זה לא כדאי חייך לצלמים המיקרופון לא יהיה פתוח אבל יראו לי את הפנים לשמאלי סוכן ביטוח לימיני איזו דוגמנית היא תדבר על החיבור לרוח ועל הגשמה עצמית אני אביא איזו זמרת שתשאיר לי בתקליט לכתוב שיר על כדורגל עם פזמון כזה קליט נערבב עם קורת רגל שיר מולדת עממי אבל לא בשם הדגל אלא בשם הגשמה עצמית איזו אישה לא אמרה לי שבכלל זה לא כדאי לי עצמית, אני אשיר לך סרנדה למרפסת הדרומית זאת תהיה כזו בלדה עם הלחן הממיס שיוריד אותך למטה את לא תרגישי בתרמית וניסע אליי הבית על קצת רק שמה עצמית איזו אישה אבל אמרה לי שבכלל זה לא כדאי לי אבל מה היא מבינה אני עוד שנייה נוגע לשמור את החלומות לעצמך וללנות שתוכל להתעורר אחרת דוב, חזרנו לשידור אחרי שיר נפלא של אריק. דוב, אחרי השיחה שהייתה לנו מקודם, היא בעצם נקטעה על השלבים כאילו בתוך המרכז שככה מגיעים אליך כל האנשים, כל רשת, אם זה מטפלים, אם זה אנשים שרוצים להתחיל לטפל. נכון, אין פה איזושהי סוגיה של... אתה מתחיל, אז אתה לא יכול להגיע אליי, זאת אומרת, כולם נכנסים לאותה רשת. אני זוכרת שמי שלמד NLP לדוגמה, אז עשית איזשהו קורס מקדים שהמלצת להגיע, נכון? כן,
המבוא הזה, זה סטנת מבוא. זה סטנת, זאת סטנת מבוא, אני קורא לסטנה הזו צעדים ראשונים, שבעצם נועדה ליישר קו. ליישר קו, כי מגיעים אליי אנשים, מגיעים למרכז, אנשים שבעצם למדו במקומות שונים. זה דבר ראשון. ודבר שני, מגיעים אנשים שבכלל אין להם רקע בתחום, אז בעצם צריך ליישר איזשהו קו. לאלה שבאים בלי רקע לספק את הרקע ואת הכלים הבסיסיים, את היסודות, ולאלה שלא, חשוב לי מאוד שבעצם יכילו, זה יותר משהו של היכרות מעבר לכלים, שיכירו אותי, אני להכיר אותם, כי את יודעת, הרבה פעמים אנחנו עוברים קורסים, סטנאות, ובמיוחד הקורס של הנחיית ילדים ובני נוער, דורש המון תרגול, ואנחנו נוגעים בילד שבאנו. לגמרי, אני זוכרת את התרגילים שעברנו. בטח, בטח. וחשוב לי מאוד להכיר את האנשים, להכיר את החומר, לעזור איפה שאפשר, כי מעבר לידע שרוקשים, כל אחד שם עובר את המסע שלו, של הריפוי, של הילד שבו. אוקיי. ככה אתה יודע, מלהבין, באיזה נקודות באמת הורים לדוגמה, ואני מדברת דווקא עכשיו על ילדים, אוקיי? כי יש הבדל מן הסתם בין טיפול בילדים, בין טיפול ב... גם המקרים הם שונים לחלוטין. מקרה של, מקרה קלאסי של, שהורה נתקל עם הילד שלו. תן לי, ציין לי איזה כמה מקרים קלאסיים, וציין לי את החלק הארי, באמת, מה שהכי הכי נפוץ. אתה יכול? כאילו, יש לך איזה משהו? תראי, יש הרבה נושאים שנפוצים. אבל אחד הנושאים העיקריים שאפשר לראות בתקופה האחרונה, זה תקופה של התפרצויות זעם. אוקיי. התפרצויות זעם של ילדים, שזה בא לידי ביטוי בדרכים שונות אצל כל ילד. אז... מה אתה עושה? תראי, קודם כל, אני מתייחס להתפרצות זעם כאיזשהו צורך שבא לידי ביטוי בהתפרצות עצמה. לכן השלב הראשון שאני שואף להגיע אליו זה לתת כלים לאותו הילד כדי שילמד להוציא את הרגשות שלו. אם זה זעם, כעס, פחד לפעמים, באופן מבוקר. כלומר שיהיה לו כלי או אפילו כמה כלים שבעזרתם הוא מתי שהוא מחליט. או אפילו יש כאלה ילדים שצריכים לתת להם הנחיה, להפוך את זה לטקס, נגיד כל ערב לפני השינה, או כשאתה חוזר מהבית ספר, או בבוקר שאתה קם, בעצם נותנים להם כלים. יש כאלה שאני מקליט להם הדמיות, שישמעו לפני השינה או במהלך היום. זה השלב הראשון בעצם. זה כמו שיש לנו... זה מאפשר להוציא את האוויר שמגיע כמו בלון כל כך מנופח, להתחיל להוציא את האוויר קודם כל, לפני שנוגעים. אחרת, זה כמו עצב שהוא חשוף. אי אפשר לגשת לריפוי. אי אפשר לטפל בילד כשהוא כל כך עמוס ברגשות. נכון. תגידי, זה הסימפטום בעצם? הכעס זה הסימפטום עצמו. בעצם, ואחר כך שבעצם קרו כמה דברים, הילד קיבל כלים. התחיל להאמין בכלים, כי הוא רואה שבסופו של דבר יותר טוב לו. יש פורקן לכעס הזה. יש פורקן לכעס. אז זה לא שזה נגמר שם. כלומר, צריך להבין מה קורה במנגנון שעומד מאחורי הדפוס הזה. בעצם מה מביא אותו לאותם התפרצויות, מה בעצם נתפס בפרשנות של התת מודע שלו, שהדפוס הזה אמור לעזור לו. ואז בעצם זה ממש משהו מאוד חקירה מאוד פנימית שעושים במהלך דמיון מודרך. אתה עושה את זה בדמיון מודרך? איך אתה מגיש? אני זורם עם הילד. כלומר, זה מה שחשוב. אני, איך אומרים, כל דרך לפי התחום העניין של הילד. לפעמים זה יכול להיות בזמן שאנחנו משחקים עם כדור, לפעמים זה יכול להיות בזמן שהוא מפסל. ולפעמים זה יכול להיות בזמן שהוא מצייר, ולפעמים בזמן שהוא בדמיון מודרך, או בשיחה, ששומעים שיר ברקע שהילד אוהב. חשוב מאוד שהילד יגיע למקום שנוח לו, שטוב לו, שהוא מרגיש שמישהו מוכן להקשיב לו מבלי לשפוט אותו. אלא אנחנו כאן כדי לשנות משהו. לשנות משהו שלא מוצא חן בעיניו, והוא לא יודע איך לעשות את זה. אוקיי. אוקיי.
תגיד לי, כאן, בהתפרצויות זעם, איפה נכנס הפן, וזה, מן הסתם, מישהו שלח את הילד הזה, אוקיי? מן הסתם, איזה הורה מתוסכל, שלא יודע איך להתמודד עם זה, בא ומביא לך את הילד לטיפול. עכשיו, יש הרבה הורים, מניסיון אישי, שזורקים את כל יאהבם אל הילד. זה אצלו, זה לא אצלי, זה אני בסדר, אני אמא טובה, אני אבא טוב. אני לא מבין, כי אני עושה אותו דבר גם עם הילד הזה, גם עם הילד הזה, גם עם הילד הזה. אז למה הילד הזה דווקא מתנהג בצורה הזאת, אוקיי? יש שם איזשהו שיתוף פעולה בינך לבין הילד לבין ההורה? בדי, יש, ושיתוף הפעולה, המינון של שיתוף הפעולה הוא משתנה בין, איך אומרים, משפחה למשפחה, ולפי הצורך גם. יש לפעמים צורך לשיתוף פעולה אדוק יותר, ולפעמים דווקא שיתוף פעולה פחות אדוק. מה שכן, זה חשוב, השיתוף פעולה קיים ברמה כזו אחרת תמיד, כי מבחינתי ההורים הם סוג של עוד עיניים שבעצם מביטים על התהליך מהצד, גם כשאני לא שם, הרי בסופו של דבר... מצד אחד. נכון. מצד שני הם יכולים להיות הכי פעילים, כי התסכול והזעם הוא שם, בבית. הם יכולים להיות הגורם לאותו דפוס. אוקיי. אז תראי, זה נע בין מקום של שיתוף בעדכון, על איך בעצם עושים, ומה עושים, ובמה נוגעים, ועד למקום שבאמת אני רואה צורך שיש איזשהו קושי שם בהתנהלות של ההורה, ואז בעצם אני מפנה לגורמים שבעצם זה ההתמחות שלהם, לייעץ להורים, או לפעמים, תראי, אתה מפנה לגורמים אחרים? כן, אני מפנה לגורמים אחרים שבעצם זה ההתמחות שלהם, להמליץ להורים, לפעמים זה סוג של... הנחיה או טיפול שההורה עצמו צריך לעבור, אבל זה, אני משאיר את זה כמובן, אני מעלה את זה למודעות ומשאיר את זה לשיקולו, וגם אני מעלה את ההשפעה שלדעתי יש להתנהלות של אותו הורה על ההתנהלות של הילד. בדרך כלל זה הטריגר שמביא הרבה פעמים הורים לעשות שינויים בעצמם. הרבה פעמים אנחנו כהורים לא היינו עושים את זה בשביל עצמנו, אבל בשביל הילדים שלנו אנחנו מונחנים לעשות הרבה. נכון. אפילו לקבל טיפול, אתה אומר. תסביר לי, תן לי ככה מהעיניים שלך, למה בעצם אתה, עכשיו, אני שואלת ככה, מתוך המקום הסקרנות שלי, מדוע אתה שולח אותם למקורות אחרים? האם אין איזשהו, ככה, בעבודה משותפת שניתן לעשות, עבודה גם וגם? אפשר לעשות עבודה גם וגם, אבל אני מעדיף שאם ההתמחות שלי זה ילדים ובני נוער, ואני עובד עם ילד ספציפי, ויש פה איזשהו מעגל בבית שההורה יקבל את הטיפול או את ההמלצות או את הייעוץ המתאים ביותר מאנשי מקצוע שמתמחים בתחום הזה. ההורות. ההורות, כן. אוקיי, אני אשאל את זה ככה, אני אחדד את השאלה, אוקיי? היות ויש לך כבר את התמונה המאוד מאוד ברורה מה הילד, מה קורה שם, מה מציק, מה מציף את הדברים... ולכן יש את התגובה, אוקיי? עכשיו, האם לא המקום שלנו כמטפלים בילד ספציפי, לבוא ולהעלות כבר את התמונה שכבר עשינו את כל העבודה עם הילד, לקחת אותה למקום של ההורה ולפתח את זה למקומות? בגלל זה אני שואלת על המעגל, זה מעגל הרי. תראי, הרבה פעמים זה ככה, כי... אבל זה לא טיפול, אבל זה לא טיפול ארוך טווח שאני בנפרד נפגש עם ההורה ועם הילד, אלא זה מפגשים נקודתיים וספציפיים שעושים אותם במשותף, כדי להעלות את הדברים ולתת אפשרות לנהל דו-שיח פתוח בין ההורה ובין ההורים לילד ולגעת בנקודות, ומשם להמשיך לעבוד, לעבוד עם הילד. אחד הדברים הכי ברורים והמיוחדים ב-NLP זה שהעבודה היא מאוד מדויקת ומאוד מהירה. נכון. זה העניין מן הסתם. נכון. ואחד, כמו שאת
אומרת, הסוד של העניין זה התיחום, התיחום של, של הקושי והתיחום של המטרה. עכשיו, כשהמטרה שלי מהמקום שאני מגיע או שאני שואף להגיע, זה לתת כלים לילדים, לתת כלים כדי לשפר קודם כל את איכות החיים שלהם היום, וגם שאותם כלים יעמדו לרשותם בעתיד, באתגרים שהם ימצאו, כמו שקרה לי בחיים. גם כמתבגרים, גם כמבוגרים, נכון, גם... נכון, זה רלוונטי לאורך כל הדרך. לאורך כל החיים. לאורך כל הדרך. אוקיי. מה מיוחד בילד שקיבל את הכלים בעודו ילד, לעומת מבוגר שמקבל אחר כך את הכלים? קודם כל, יש איזשהו חוסן בחוזק, אוקיי. פנימי, רגשי, שבסופו של דבר לא משנה מה הולך להיות, אלא יש לי כלים, ואני אוכל להתמודד עם כל דבר שיגיע לחיים שלי. ממקום מושכל, מבלי צורך להרגיש שאני, אין לי מקום להכלה. כי ההכלה בעצם, אנחנו בונים אותה מבפנים, בונים תשתית, כדי שבעתיד יוכל להתמודד עם אתגרים רגשיים, מחשבתיים והתנהגותיים, כמו שכל אחד מאיתנו פוגש בחיים. אוקיי, דוב, תקשיב. זה עובר ועבר. כמעט תוכנית שלמה חלפה לה. אני רוצה שנייה. נכון, ביקשת ממני בעצם להעניק לכל המאזינים כאן מתנה. אז שנייה, לפני שאנחנו, אני נותנת לך את רשות הדיבור, ואתה ככה מסיים, ואנחנו מסיים בשיר. אני רוצה לספר מהמקום האישי והפרטי מאוד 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 שלי. כשהחלטתי שהדרך שלי בעצם בתור מאמנת היא לאמן, בחרתי את הפלח שלי, והפלח שלי היה ילדים, מתבגרים, בני נוער. חיפשתי את המקום הנכון, כדי ללמוד את הכלים הספציפיים המוכוונים לילדים. אני יכולה לספר לכם שאיכשהו כשהתגלגלתי למרכז של דוב, חוויתי חוויה מאוד מאוד מיוחדת. גם אדם עם לב ענק, והכי הכי נכון, כשהוא מעביר את מה שהוא מעביר, הוא עושה את זה בצורה הכי מדויקת. וזה מה שאני אוהבת. אני אוהבת לקבל דברים בצורה מדויקת. כך נורא קל אחר כך, כשאנחנו מטפלים, אנחנו כמטפלים, להעביר את זה הלאה. וזה משהו שאני מוכירה לך, תודה דוב. אז רשות הדיבור אליך, באמת נותרו לנו דקה אחת לפני השיר. מעולה. קודם כל, תודה רבה. זה לא מובן מאליו מה שאת אומרת. זה מאוד מחמיא ונותן לי להרגיש שאני בכיוון הנכון. אז המתנה, אז המתנה, מה שאני רוצה לתת, זה מודל לתאום ציפיות עם ילדים ובני נוער. זה יכול לשמש גם למטפלים מכל תחום, על כמה, כמה מטפלי, מנחי NLP. אפשר למצוא את זה באתר האינטרנט שלי. שם יש את כל ההנחיות, יש סרטון. אז זה www.dovreutman.co.il. דוב רויטמן, הכל ביחד. dovreutman.co.il. שם תקבלו את כל ההכוונה. דוב רויטמן, נעמת ותודה רבה. היה נפלא. אנחנו רוצים לשיר, להתראות, רדיו החיים הטובים, כאן ריקי לייבוביץ' אוסדון ודוב רויטמן. מאחלים לכם יום נפלא. יום טוב. נפלא. היה לי לעונג.